עם הפיתורים של שר הביטחון, אני רואה משהו מאוד מסוכן שלא ראיתי עד עכשיו. ואני רוצה לשתף אתכם מה זה ולמה זה כל כך, כל כך מסוכן. אני יעצתי למילושביץ'. הכרתי התנהגותו של טראמפ. קראתי על היטלר. וגם יש לי כמה מנהיגים בעולם העסקים שאני יועץ שלהם, שיש להם אותו סגנון. זה סגנון האי, אני קורא לסגנון האי, אלה שמכירים את הספרות שלי, שיש לי את המודל של P-A-E-I, כאשר בן אדם מוציא לפועל אך ורק את תפקיד האי בצורה מוגזמת, אני, ללא כל התפקידים האחרים, אני קורא לו מבעיר הסעפורות, ארסוניסט. ועל זה יש ספר שלם בעברית, לנהל את המנהלים, לנהל את המנהיגים, אני חושב, בהוצאת משרד הביטחון. יש שם פרק שלם על ההתנהגות של האנשים האלה. מה שמעניין, בשלושת המקרים, וגם במקרים של מנהלים של החברות שאני יעצתי להם, זה חוזר על עצמו. זה טיפוס שכשעולה לשליטה, הוא לא יכול להפסיד. הוא לא מרשה לעצמו להפסיד. אין דבר כזה להפסיד. ואז הוא מתפתל ומשקר ועושה הכל כדי לא לאבד את השליטה. עד כך שהוא גם יהרוס את מה שהוא בנה אם הוא לא יכול to control it, לנהל את זה, להיות בבקרה, אם הוא לא יכול להיות בשליטה. דוגמה למשל מילושביץ, שאני יעצתי לו בשנות, עדיין ב-91 אני חושב זה היה. אמרתי לו. היינו בשלושה אנשים, שש זוגות עיניים, שלוש זוגות עיניים בלבד. אני ראש הממשלה זלנוביץ' ומילושביץ' הנשיא. אמרתי לו, תשמע, אתה לא יכול לגרש את הסרבים לקוסובו. לגרש את האלבנים מקוסובו, סליחה. לאן ילכו 2 מיליון אנשים? אתה לא יכול לשלוח שם מכונות ירייה להרוג את כולם. אתה תגרש אותם לאלבניה, נכון? זה מקום היחידי שאתה יכול לגרש אותם. אבל יוון לא תרשה לך. יוון לא תרשה לך, כי חברת נאט, היא לא רוצה מוסלמים בצפון ומוסלמים בדרום. יש שם גם יחסים מאוד מאוד גרועים עם אלבנים, באלבניה. עכשיו אתה מגרש עוד 2 מיליון אלבנים לגבול שלהם, והם חברים בנאטו, בנאטו. הם לא ירשו לך, נאטו יתקיף אותך, תקשיב לי. הוא אמר, אל תדאג, יהיה בסדר. אתם יודעים מה קרה, נכון? וראיתי את התופעה הזאת, כשהם לא יכולים לשלוט, הם לא מסתכלים בריאליות, לא מסתכלים במציאות, לא רואים את המציאות. הם קשורים בצורה נרוטית לשליטה. וכדי לא לאבד את השליטה, הם מוכנים להרוס את המדינה. וזה מה שקרה גם עם היטלר. היטלר בזמנו נתן נורא כשמדינות הברית התקדמו לעבר ברלין. הוא אמר, לשרוף את גרמניה. לשרוף, להרוס את כל גרמניה, להרוס את הכל. כי לא מגיע לגרמניה להתקיים אם היא לא ניצחה במלחמה הזאת. הוא היה מוכן להרוס את כל המדינה, כי הוא לא יכול היה לשלוט בה יותר. זה מה שקרה גם למילושביץ'. וזה מה שקרה גם לטראמפ. כשהוא הפסיד בבחירות, מה עושה? נתן הוראה בעצם להפסיק את המינוי של הנשיאות. וזה מה שקורה עכשיו לביבי.
הוא מתאבד ולוקח את כל המדינה יחד איתו. אם אני לא יכול לשלוט, לא מגיע לכם להתקיים. זה משהו פסיכולוגי, חולני ומסוכן ביותר. הוא מסוגל לעשות עוד מעשים כדי להישאר בשלטון, וכשהוא לא יכול לשלוט בשלטון, הוא יהרוס ויהרוס ויהרוס ללא סוף. זה לא עושה את זה כי הוא נמנע מללכת לבית, לבית הסוהר. זה מה שחשבתי עד עכשיו. לא, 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 לא. זה הרבה יותר מזה. אם אני לא יכול לשלוט, אני ארוס את הכל. משהו פסיכולוגית חולני ומסוכן ביותר. מוכרחים להוריד אותו מהשלטון. ומה שמחזיק אותו זה החרדים והמתנחלים. הם משתמשים בו. והוא יחד איתם יארוס את הכל. אנחנו באמת, באמת לפני חורבן הבית.